אני אקרא לזה 5 השיטות לעשות סקיילינג לעסק באמצעות וובינר. יאללה, שוט. זה מאוד קופי. כן. זה השם של הפרק, אגב, מסתבר. אז תראה, השיטה הראשונה למעשה היא השיטה טריוויאלית, שזה להגדיל תקציב בפלטפורמה, אוקיי? כן. בדרך כלל, אם רק תגדיל תקציב, זה יהיה קצת, אתה תגרור עלויות לידים גבוהות יותר. ושוב, זה שונה, תקציב של כמה מאות שקלים לתקציב של כמה אלפי שקלים. ככל שהתקציב יותר גבוה, אנחנו צריכים יותר ארסנל של מודעות. אז לצד הגדלת התקציב, זה בעצם השיטה הראשונה היא הגדלת התקציב, פלוס הגדלת הקריאייטיבים. בסדר? פשוט יותר קריאייטיבים, יותר מודעות, ותקציב יותר גדול, וככה זה פר פלטפורמה. ככה אנחנו מגדילים את התקציב, עם פגיעה או בלי פגיעה, לפעמים זה בלי פגיעה, במה שנקרא בעלות הליד, שהיא הגלגל שיניים הראשון ממה שדיברנו קודם. הדבר השני זה להגדיל את התקציב, אבל ביחד עם זה גם להגדיל את הרעיון של קהלי היעד או הזוויות של המודעה. אוקיי? מה זאת אומרת קהלי יעד? זאת אומרת, לכל עסק יכולים להיות כל מיני קהלי יעד. המודעה מדברת, היא יכולה לדבר לקהל X, לקהל Y, לקהל Z. היא יכולה, לדוגמה, אם אנחנו סתם ניתן דוגמה מתחום של, לא יודע, התחום הפופולרי ביותר, ירידה במשקל, בסדר? אז אני יכול לתת קהל שהוא, נגיד, רוצה לעשות דיאטה לקראת אירוע, וקהל שהוא רוצה לעשות דיאטה בכלל בגלל שיש לו בעיית סוכר גבוה. אוקיי, זה שני קהלים שונים. כן. אז ויכול להיות שהמוצר שלי גם פותר את הבעיה לשני הקהלים האלה. אז זה בעצם שיטה שנייה. זה שיטה שנייה שאתה גם בעצם, אתה מרחיב את תחומי העניין של הקהלים הספציפיים, ומגדיל תקציב. כן. אוקיי. כן, יחד עם הגדלת תקציב, בהחלט. אוקיי. שוב, זה כדי לא לפגוע יותר מדי בעלויות. בעלויות הראשונות של עלויות הליד. צורה גסה. מעולה, אנחנו בשלישי. ברוכים הבאים לפודקאסט הקופי הטוב בעולם. ועכשיו בעונה הזו אנחנו חושפים איך בעלי עסקים קטנים ונבחרים מהמובילים בישראל שוברים קירות זכוכית ומוכרים קורסים, סדנאות וכנסים בהיקפים חדשים באמצעות וובינרים שמייצרים כסף גדול וגורמים להם לבלוט מעל אוקיינוס המתחרים. ברעיונות איתם ורבים מהם לקוחות שלי, תשמעו אותם עונים בהפתעה על שאלות קשות וחושפים סודות מקצועיים שיעניקו לכם יתרונות תחרותיים מיידיים. לפעמים ננתח case studies מרתקים שייצרו כסף גדול, ולפעמים נביא את המידע והטיפים הפרקטיים ביותר גם מיום העסקי שלי, בו אני מלווה בעלי עסקים ביצירת שיווק ומכירת הקורסים, הסדנאות והכנסים שלהם, בייחוד באמצעות וובינרים. בואו נצא לדרך. טוב. יאללה, אתה מוכן? כן, יאללה. התחלנו, אני אציג אותך. אהלן גיל. חברים, זהו גיל דויטש. גיל, כיף שהגעת, אנחנו מכירים, אני חושב כבר לפחות 5-6 שנים, 5 פחות או יותר, נכון? מהקורונה בערך, כן. מהקורונה, קמפיינים אומניים ללקוחות. זה מה שאתה עושה, ואני עושה את השלמה של זה בכל מה שקשור לתוכן, בניית הוובינרים הלקוחות, ליווי שלהם, מ-0 ל-100, ל-1000, לכמה. זה בדיוק הנושא שלנו, מ-0 ל-100 ל-1000, כי אנחנו מדברים היום על סקיילינג של וובינרים. איך באמצעות וובינרים עושים סקיילינג לעסק. אני אציג אותך רגע לקהל מאזיננו. גיל דויטש, עוסק בתחום הדיגיטל מ-2007, ראשית ימיה של פייסבוק, ככה בסוגריים, מופיע לפני העיניים. בחלק הראשון של הקריירה, היה איש בתחום הזה, הוא היה איש הדיגיטל הראשון, אין-האוס, של חברת התיירות אונליין הראשונה בישראל, הדקה ה-90, והקים שם, וניהל שם את מחלקת הדיגיטל. זה, לעניות דעתי, זה ביג דיל, אבל אנחנו לא נכנסים לזה בכלל. לאחר 7 שנים יצא לדרך עצמאית כמבקר הקמפיינים של משרד התיירות בחול, זה עוד אבן דרך ביג דיל, שעשה לראשונה קמפיינים ממומנים באתרי התיירות המובילים בחול. ובשנת 2019 הקים את סוכנות הפרסום בום בום דיגיטל, בום בום דיגיטל, אני חושב שזה שם נהדר, מלא הומור ואנרגיה, שמתמחה בכל עולמות הלידים עם דגש על קידום ממומן לוובינרים ואתגרי רשת. גילו בן 48 ומי שמתכננת, תפוס, נשוי, גר פלוס 3 בפתח תקווה. ואנחנו לא משרד לעניינים האלה, אנחנו עושים דברים טיפה שונים. אז גיל, אני בשונה ממנהגי, אני הכנתי רשימת שאלות,
אוקיי. כי רציתי שהפרק הזה יהיה ממש אוצר ידע גלום בנושא של קידום ממומן. ואני חושב, יש לי תחושת בטן שהוא הולך לענות לזה. אז דבר ראשון, מגיע לך איזה לקוח. פרק אנחנו? רגע, תגיד לי איזה פרק אנחנו אנחנו. 87. אתה יודע מה זה 87, נכון? 87? מה? 87 בגימטריה זה פז. פרק פ- זהב. פרק זהב, וואו, זה פרק זהב. אני חושב שבאמת 87, וזה מין שיחה כזאת שמנהלים ביניהם אנשים שמתעסקים בתוכן, מדברים על מילים, ואני מאוד אוהב לדבר על גימטריה, נדיר, לרוב אני לא מוצא אנשים לדבר עליהם איתם על גימטריה, רוב אנשים נורא משתלמים מזה למוות. ה-87 הזה, אני חושב שזה משהו מאוד מעניין המספר הזה. קחו למשל בן אדם שאתם אומרים הוא 1.87 מטר, מ-1.87 הוא נחשב גבוה, נכון? אוקיי. זה ממש קטע, זה מספר. כשאתה מקבל 87 במבחן, אתה אומר, פעמים רבות זה כבר ציון גבוה. זאת אומרת, זה לא 86, זה אחרת. אני חושב שזה גם מספר ראשוני, אגב, שבכלל יש לי חולשה למספרים ראשונים. עכשיו, תגיד לי, מגיע לך לקוח עם וובינר, כן? כי אנחנו מדברים על סקיילינג של וובינרים. איך אתה מזהה שהוובינר הזה מוכן לסקיילינג? איזה מספרים צריך לראות? אז קודם כל זה באמת השאלה החשובה, האם יש לו מספרים מעודכנים? האם הנתונים, אם אתה מדבר על לקוח חדש, אני לא התעסקתי איתו, הוא בא ככה אליי, שזה למעשה רוב הלקוחות שמגיעים אליי, בדרך כלל מגיעים אליי כאילו אחרי שכבר יש להם איזשהו וובינר שרץ. חדש, כן, לקוח חדש. כן, הלקוח הוא חדש, אבל הוא רץ כן. כבר עם וובינר, אז באמת חשוב שיהיה לו מספרים אמיתיים. מה זאת אומרת מספרים אמיתיים? מספרים שמבוססים מצד אחד על העלויות של פלטפורמות הפרסום שלו, ומצד שני מבוססים על הלידים והמחירות מתוך ה-CRM. הכוונה לא להסתמך בצד של הלידים ובצד של המחירות, לא להסתמך על הפלטפורמות הפרסום, כי הן אף פעם לא מדויקות 100%. אני בכוונה אומר ומדגיש את זה, כי אני כן מקבל מה שנקרא דוחות עם מספרים, וכשאני כבר יודע את זה היום, כי אני כבר עשיתי את זה כמה וכמה פעמים, שבעצם המספרים שמראים שם הם לא ממש מדויקים. שוב, כי הם לא מייצגים כמה לידים באמת נכנסו וכמה באמת מחירות עברו, אלא הם יותר מייצגים איזושהי תמונה של הפלטפורמה. זאת אומרת, אתה רוצה מספרים מאומתים. אז קודם כל צריך שיהיה דאטה, אבל בכלל, כשניגשים בכלל לכל, זה לאו דווקא בוובינר, זה בכלל בכל תחום הדיגיטל, כל תחום, במיוחד התחום של הקמפיין הממומן, ששם אנחנו משקיעים כסף, אנחנו חייבים להיות מסודרים, בסדר? אם יש ערך אחד שהוא ערך עליון בתחום הזה, כדי שאפשר יהיה לעשות סקייל, הוא חייב להיות ערך של סדר, פדנטיות וסדר. כי כשאנחנו משחקים במשחקים גבוהים יותר, לכל טעות, לכל פיקשוש, לכל משהו שיכולת לדעת אם היית יותר מסודר ולא שמת לב, יש מחיר והוא עולה ככל שהתקציבים עולים. אז אנחנו רוצים קודם כל ליישר קו ולראות שיש בעצם נתונים. עכשיו, נשאלת השאלה, מה זה בעצם הנתונים? מה אנחנו רוצים לראות? אז תראה, יש לנו בעצם מה שנקרא את נתוני הפלטפורמה עצמה. לדוגמה, רוב הפלטפורמה המקובלת על רוב המפרסמים, שבדרך כלל גם אני מתחיל איתה, זה הפלטפורמה של פייסבוק, סלש אינסטגרם, זו אותה מערכת פרסום, ובסופו של דבר, אם אנחנו עושים קמפיין לוובינר, אנחנו מקבלים משם לידים, אוקיי? אז אנחנו רוצים כמובן לראות פר וובינר, תדמיינו לעצמכם שאתם רואים ככה וובינרים לאורך זמן, כל וובינר הוא שורה באקסל לצורך העניין, ואנחנו רואים שם בכל וובינר את ההתנהגות, מה היה, ככה אנחנו גם יכולים להשוות, מה היה מבחינת עלות החשיפות, אוקיי, מה היה מבחינת היחס ההקלקה על המודעה, מה היה מבחינת היחס ההמרה, שזה מי שהשאיר פרטים והפך לליד, ולדוגמה כמה עלה הליד, אוקיי? כן. ממש ככה לראות את זה בצורה מתמשכת, האם יש בזה איזושהי יציבות? בדרך כלל יש איזושהי יציבות, אבל היא גם יכולה להיות מאוד שברירית. בסדר, אבל זה כבר נושא אחר שצריך לטפל, ככה לדבר אליו. מה שחשוב לדעת שבעצם בנתונים של מתוך הפלטפורמה עצמה, מתוך הפלטפורמה הפרסום, יש את שלושת גלגלי השיניים האלה שמשפיעים על מחיר הליד, שזה עלות החשיפות, מה שנקרא CPM, עלות ל-1,000 חשיפות,
בסדר? כן, שזה יחס ההקלקה על המודעה, מה שנקרא בשפה המקצועית CTR, זה הגלגל שיניים השלישי. אנחנו רוצים, אגב, רגע, CPM ו-CTR, מה הקשר ביניהם? CPM זה עלות החשיפות. אתה בעצם, כשאתה משלם לפלטפורמות הדיסקאברי, זה כן, פלטפורמות מה שנקרא דיסטרפטיב, אנחנו בעצם עושים שיווק בהפרעה. אנחנו מפריעים למישהו, מה שנקרא, באינגייג'מנט שלו עם פייסבוק, עם יוטיוב, עם טיק טוק וכולי. בסדר, אנחנו נכנסים שם באמצע. אז לכל פלטפורמה בעצם אנחנו משלמים לפי, הפלטפורמות האלו, משלמים לפי CPM, בסדר? כמה עולה לנו 1,000 חשיפות. זה משתנה בין פלטפורמה כן, לפלטפורמה, כן, וגם זה מושפע מגורמים אקסוגנים וגם מגורמים שלנו עצמנו, מה שנקרא, של סוג המודעה, סוג הקהל וכולי וכולי, להמון המון גורמים שאנחנו לא באמת יודעים לאתר מהם. אז זה מה שנקרא הגלגל שיניים הראשון, כלומר אנחנו רוצים שה-CPM לצורך העניין יהיה כמה שיותר נמוך, כי בסופו של דבר אם אנחנו, זה מה שעולה לנו לחשוף, אנחנו רוצים שעלות החשיפה שלנו תהיה כמה שיותר נמוכה. הגלגל שיניים השני זה בעצם ה-CTR, בסדר, כמה אנשים מקליקים על המודעה. בגדול, אנחנו רוצים שזה יהיה כמה שיותר גבוה, כי אז אנחנו ממקסמים בעצם את החשיפות. בסדר? כן, גם פה יש כל מיני מספרים, בנצ'מרקים, בוא נגיד של אחוז ומעלה, שזה נחשב טוב, אבל אני גם מסתייג עם זה, כי לא תמיד CTR גבוה הוא הדבר הנכון. זאת אומרת, ה-CTR הוא קצת טריקי. כלומר, מה זה CTR? זה כמה אנשים כאילו מקליקים לי על המודעה. אז אני פותח פה סוגריים שנייה מהשלושת גלגלי השיניים הללו, כי ה-CTR, נכון שאנחנו רוצים שהוא יותר גבוה, אבל אנחנו רוצים גם שהוא יעשה איזשהו סינון. כלומר, מה זה ה-CTR לא עושה סינון, המודעה עושה סינון. כלומר, התפקיד של המודעה זה לא רק להביא את הקהל הנכון, אלא גם לסנן את הקהל הלא נכון. בסדר? ולי אין בעיה שזה יהיה על חשבון CTR. זאת אומרת, אם אני רושם איזה שהם דברים במודעה, כותב איזה שהם דברים שאם לא הייתי רושם אותם, היו יותר מקליקים עליהם, אבל מצד שני, כנראה שהייתי מביא קהל שהוא פחות נכון, אוקיי? אז מה שנקרא, יצא שכרי בהפסדי. כן, אם יש לי מדריכת הורים, שבעצם ההתמחות שלה היא לא מתמיכת, בהקשר הזה, דווקא מישהי שמלמדת קורסים באנגלית, והיא מלמדת ילדים בין כיתות ב' לד', אתה צריך לכתוב כבר במודעה, מיועד להורים, או אתה יכול גם לסבים וסבתות, זה בסדר, בין גילאים אלה, כי אם תביא ילד שהוא בן 14, לא עובד, ואם מורה הילד שלו בן 4, לא עובד. אז יש איזשהו, אני פשוט מסביר למאזיננו שפחות מעורים, אנחנו מראש רוצים לחתוך בצורה מדויקת. מי מגיע אלינו לוובינר? שלקוח בר מחירה, הוא יכול להצטרף אלינו, יש לנו באמת ערך לתת לו, וזה לא יהיה בזבוז של הזמן שלו ושלנו, וגם אצלנו זה גם הכסף על הפרסום. ולכן הדיבור הזה על ה-CTR הוא כל כך מכריע כבר בשלב ההתחלה וההכנה לפני הוובינר, לתוצאות שנקבל. בדיוק. המחשבה במודעה היא גם לחשוב על המחירה עצמה. האם הלקוח שעכשיו נכנס הוא באמת, כמו שאתה אמרת במילה המדויקת, הוא בר המחירה, הוא כזה באמת שיש לו כוונת קנייה, הוא גם יש לו סיכוי מסוים לקנות. כן. אז מה שנקרא, זה ה-CTR, אז הסתייגתי לגבי ה-CTR, ובעצם הגלגל השיניים השלישי זה ה-conversion rate של הדף. אז אמרנו CPM, אמרנו CTR, נכון? והשלישי ה-conversion rate. כן, אני קורא לזה טריפל C, מה שנקרא. כן. אוקיי? טריפל C, ככה קל לזכור את זה. אז ה-conversion rate, זה בעצם היחס ההמרה של דף הוובינר. דף הנחיתה לוובינר, למי כן, של דף הנחיתה להזמנה לוובינר, נכון, בדיוק. שאנחנו רוצים שהוא יהיה כמה שיותר גבוה. מבחינתי, במיינדסט שלי, אני רוצה שמי שמגיע לדף, אני רוצה 100% שמי שמגיע לדף. יקיר ליד. למה? כי אם הוא עבר את המשוכה של המודעה שמורכבת מקופי וקריאייטיב, קריאייטיב זה תמונה או סרטון, אוקיי? אם הוא עבר את המשוכה הזאת, מבחינתי עצם זה שהוא הגיע לדף, הוא כבר אמר כן. עכשיו, צריך רק לא להפריע לו. צריך רק לא להפריע לו. אני אומר את זה שוב, כי אתה לא יודע כמה פעמים אני רואה דף נחיתה,
לוובינר שמפריע. שהוא מפריע לו, מפריע בפלואו. פשוט עוצר אותו מלהירשם, בכוח. כן, כן. אני לא אגלה כאן את כל הסודות, אבל אין לי בעיה להגיד, כאילו, אין צורך בדף ארוך מדי, בסדר? אנחנו פשוט לא רוצים להפריע לו. המטרה שלנו, זה לתת לו תפיחה קטנה על השכם, ולהגיד לו, יאללה, סע, מה שנקרא. יאללה, סע, ותעשה לעצמך משהו נחמד, וכבר שים לעצמך תזכורת, ואולי נעביר אותך לצפות במשהו שיחמם אותך, ואנחנו כבר, בעצם המטרה שלנו בדף זה כבר אחר כך, כן. כן, אנחנו כבר מגבירים אבל את המעורבות, זאת אומרת, התהליך הזה הוא כל הזמן תהליך חשוב לומר, ההמרה היא גם תהליך של הגברת מעורבות, זאת אומרת, זה חלק מהעניין, אנחנו מהשנייה הראשונה שהוא צופה במודעה, אנחנו באים לחמם לקראת ההגעה לוובינר, ואנחנו פה מדברים על סקיילינג בוובינר, אני מזכיר כשהתחלנו לדבר על המספרים, התחלנו לדבר על שלושת גלגלי השיניים, CPM, CTR ו-CR. עכשיו, CPM, אם תזכיר לי אני אזכור מה זה, CTR זה יחס ההמרה. זה מה שנקרא עלות ל-1,000 חשיפות. עלות ל-1,000 חשיפות, CTR יחס ההמרה במודעה, וה-CR, conversion rate, יחס ההמרה בדף הנחיתה. בדיוק. אז אלה שלושת גלגלי השיניים שבאמת נורא פשוט, אבל הרבה מאוד בעלי עסקים שבאים אליי לא מכירים את המטריה הזאת, אבל זה סתם כדי שהם יבינו הכוונה, אתה יודע, אני מקבל שאלות, למה מחיר הליד עלה? למה, אתה יודע, כל מיני כאלה. או למה מחיר הליד יורד? מה קורה? אז אני מסתכל. אני יודע להשוות גם מכל הוובינרים הקודמים, אני רואה. CPM פה היה איזה 5 פעמים באזור 40 שקל, עכשיו הוא 60 שקל, בוובינר הזה, כלומר עלה ב-50%, כל השאר לא השתנה, רק זה עלה, אוקיי, משהו פה קורה, בסדר? עכשיו, בוא נגיד, אם לא שיניתי כלום ורק זה עלה, אז זה כנראה באמת גורמים, אתה יודע, חיצוניים, גורמי תחרות למיניהם, כמו שאנחנו עכשיו למעשה בחודשים של נובמבר, דצמבר, שהם ידועים בעודף פרסום, מה שנקרא, שמעלה את ה-CPMים, בסדר? לכן החודשים האלה יקרים יותר. חגי המחירות בראשם. בדיוק, זה חודשים יקרים יותר, כולם יודעים את זה, אוקיי, אפילו מהחבר'ה מהפלטפורמות בפייסבוק אומרים לך, תוציא כסף לפני, כי אחר כך יהיה לך יקר יותר, מה שנקרא, תשפוך יותר כסף למערכת, ואחר כך כנראה אתה לא תוכל, זה פחות יהיה משתלם לך. בסדר, אבל שוב, כאן בא לידי ביטוי גם היצירתיות במודעות, שיכולה לעשות גם את מה שנקרא, את התהליך ההפוך. איזושהי שאלה לגבי זה. אני מוצא הרבה פעמים שאני מלווה לקוחות בוובינרים, באיזשהו שלב אני אומר לו, נאמר אנחנו עכשיו אנחנו מקווים שלקראת סופה של מלחמה ארוכה, מתישה, מושכת, עם הרבה זה. צד שהיו במלחמה הזאת, בוא נגיד את זה בצורה הכי ברורה, היו רגעים שהיה שווה לקנות לידים, מחירים נמוכים. כן. אני מוצא את עצמי לפעמים אני אומר, כן, אז לפעמים אני אומר בתור בן אדם שעוסק בפרסום בצורה מנוסה, לא בהיבט של אני לא מנהל את הקמפיינים, אבל כל הזמן רואה כל מה שקורה, והרבה פעמים העבודה היא להיות בתקשורת עם בעל העסק, לראות שהוא לא עושה שגיאות בעבודה עם הקמפיינר, כי קמפיינרים עושים טעויות, ובעלי העסקים עושים טעויות, וכולנו עושים טעויות, בעצם זה שאנחנו עושים ביזנס, לפקוח את העיניים ולהגיד לו, תקשיב, עכשיו למשל, אני יודע שאין לך את הראייה הזאת, ואולי אתה בלחץ הכלכלי שלך או מה שזה לא יהיה, אבל זה זמן מאוד טוב לקנות הרבה לידים, להשאיר את רשימת הדיבור שלך, כי אחרי זה תוכל לשלוח אותם לוובינר בשליש מחיר ממה שבדרך כלל. למה? כי אלה הנסיבות. כי שאר המפרסמים כרגע, אין להם את הקול הזה שיגיד להם, עכשיו תעשו את זה, אוקיי? אז אני מניח שאתה מבין אותי מאוד מאוד טוב, כי זה חלק ממה שאתה אומר לאנשים. וזו תוצאה, למה אתה יכול להיות ערני לזה? כי אם יש לך נתונים, ואתה רואה, אתה פתאום רואה, אין מצב, כאילו, הכי הרבה שאתה יכול לפספס זה שבוע, כאילו אם אתה עושה וובינר כל שבוע, או בטווח של הוובינרים שאתה עושה, כאילו, אתה ממש רואה, אם אתה רואה דרופ ב-CPM, אז אתה מבין, ואתה גם מרגיש את זה ביום-יום, אתה פתאום רואה מחירים זולים, בסדר, אבל אולי אתה לא מחבר את הכל, עד שאתה לא מסתכל כאילו על כל התקופה. כאילו, להבדיל בין להסתכל יום, אתה יודע, ברמה יומית, לבין להסתכל שנייה על רמה שבועית, דו-שבועית וכולי, ולראות מגמות. אז זה חוזר הכל שוב פעם לנושא הזה של הסדר, של לבנות מערך מסודר, ואז אתה יודע מה קורה, מה שנקרא, אף אחד לא יכול להפתיע אותך, אתה יודע מה קורה בפלטפורמה, ובטח אם אתה עושה את זה גם בכמה פלטפורמות, שזה must לעשות את זה.
כן, אז אני אומר, כשדיברנו על המספרים, על הדבר החשוב לסקייל, ודיברנו על סדר, אז מה שנקרא, זה תוחם את כל הרעיון של הקידום הממומן, של הבאת הליד, אוקיי? מפה יש מסע נוסף, בסדר? מפה בעצם יש מסע של מה קורה מהליד עד למכירה שלו, שגם כן, אותו אנחנו רוצים לנטר, כן, אוקיי? כן, גם פה, אם מסתכלים עכשיו על זה, אם שנייה נעשה זום אאוט ונסתכל על זה במבט מלמעלה, אוקיי? אז גם פה יש 3 או 3.5 בערך גלגלי שיניים. מה זה אומר? כלומר, גלגלי שיניים עד למכירה, להבדיל מהגלגלי שיניים של עלות הליד, כן, שזה בעצם עלות הליד, זה בעצם הגלגל שיניים הראשון, אוקיי? אחוז ההגעה לוובינר זה הגלגל שיניים השני, בסדר? ואחוז ההמרה בוובינר זה הגלגל שיניים השלישי. למה אמרתי 3.5? כי לעתים במוצרים, בעיקר עם מחירים גבוהים, יש לנו בסוף הוובינר אנחנו מפנים בעצם לשיחת ייעוץ וכולי, ואז זה בעצם שם בשיחת ייעוץ מתבצעת המכירה. זה כן. כאילו החצי גלגל ספייר. אז זה המבט מלמעלה של... לא של יש גלגל, עוד גלגל ספייר אגב, לא, הוא לא ספייר בכלל, זה הפולו-אפ. פולו. כן, פולו-אפ הוא גלגל מרכזי, הוא חתיכת אבן דרך, בעצם בפולו-אפ נעשות לעיתים קרובות רוב המכירות, אם לא הרוב המכריע. נכון, יש בפולו-אפ בהחלט יכולים לבוא אותה כמות מכירות, לפעמים 50%, לפעמים, אתה יודע, זה נורא נורא תלוי. כן, אז אם אנחנו מדברים מה שנקרא, על המספרים של המערכת הגדולה, לא רק הפרסום הממומן, אז באמת, דמיין לעצמך שאתה רואה שורות של וובינר, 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 ואתה רואה את אחוז ההגעה. גם פה יש דברים שאני רואה אותם תוך כדי קוראים, פתאום אתה רואה דרופ, פתאום אחוז הגעה של זהו, זהו, אז אני רוצה 35, לשאול, אחוז 40, כן? סליחה, תשלים את המשפט, אני התפרצתי לך בסדר. לא, אני אומר, זה, אז גם פה כן, חשוב מאוד לזהות את הדברים האלה, כי אם פתאום אתה רואה, כשאתה עושה וובינר קבוע, יש לך את הממוצע נוצר מעצמו, בסדר? אז אם הוא סתם דוגמה, עומד על 35% סדר גודל, ואתה, וובינר הבא, פתאום אתה רואה 22%. עכשיו, זה יכול לקרות, ואז בוובינר הבא הכל יהיה בסדר. זה יכול לקרות כתוצאה מכל מיני אירועים. תשמע, היינו פה במיליון אירועים כל הזמן, פתאום קורה משהו בערב, אנשים שעושים בערב וובינר, חדשות, דברים, זה הכל משפיע. כן. יש בזמנו גם אזעקות שהיו בתוך הוובינרים. יצאתי עכשיו לריטריט, הייתי 3 ימים בריטריט, חזרתי מריטריט, סוריה נפלה, אמרתי כנראה אולי זה תצא שוב, בגלל, כן, מה זה? מה אתה אומר? אולי תצא שוב, אני אומר. זהו, אני אצא שוב ואני אחזור, כאילו מה יקרה פה, אולי זה בטח בגללי, כי אני הרי דמות מאוד דומיננטית בעולם של כולם, מאוד מאוד מרכזית בעולמם של כולם, תופס 90% מתשומת הלב העולמית, אז מה יקרה אם אני אצא לעוד כמה ימים? טוב, יש לנו עוד, מה שנקרא, עוד מדינות שאנחנו נשמח... כן, כן, גם שיתמודדו. גם נשמח שגם להם לא יהיה יותר מדי צבא. בכלל צבא זה לא כן, כזה רעיון מבריק, אלא בהינתן הטבע האנושי, שהוא גם לא תמיד כזה מבריק. כן. יש איזו שאלה, אני רוצה לשאול פה איזו שאלה, שתמיד שואלים אותי, תמיד אני נותן תשובות, ואני רוצה לשים אותה על הבמה, כי שאלה שנורא אוהבים לשאול אותה. מה הם יחסי המרה הטובים מה הם יחסי המרה בדף נחיתה? אוקיי, אז השאלה היא מה יחסי המרה בדף נחיתה לוובינר. אנחנו לוובינר, כמובן מדברים כן, על כן, וובינר. להרשמה לוובינר, ואחרי זה הגעה, ואחרי זה נדבר אולי לא נדבר על מכירה כאן, אנחנו לא פה בחלק של התוכן. אוקיי, אין בעיה. יש פה מנעד די גדול. שהוא נע בין 25%, שזה בדרך כלל הרמה הנמוכה ביותר, אוקיי? ל-50%, אוקיי? זה יחסית נדיר, רואים את זה בעיקר באיזשהו משהו שהוא באמת חדש ופורץ דרך, אוקיי? ושהקהל עוד לא ממש מכיר אותו. ביטקוין בתחילת הדרך, AI בבום הראשוני וכו' וכו'. כן, אבל גם דברים רגילים, שאתה פתאום בא עם רעיון מסוים, זה יכול להיות בכל כן, תחום של כן, החיים. שהתחלת לפרסם, או שהתחלת לפרסם פתאום בסקייל גבוה לקהל שלא נגע בזה, ויש פה איזושהי בשורה.
ככל שאתה גם מפרסם יותר, ובטח בתקציבים גבוהים, הקהל כבר מכיר אותך. אוקיי, אז כאילו אתה מגיע גם לקהלים שכבר ראו אותך ונכנסו, כאילו נרשמים שוב, אבל יש פה איזושהי, כאילו, האפקט של הבשורה הגדולה לאט לאט הולך אתה יודע, ונחלש. דוהה ודועך, כן, כן, כן. כן. אז זה המספרים, אני מאוד מרוצה, בוא נגיד, מאזור ה-30, 35, בסקיילינג גבוהים, באזור ה-30%, זה בהחלט, סקיילינג גבוהים, כשאני אומר סקיילינג גבוהים, רק של לסבר את האוזן, זה כמה אלפי שקלים ביום. בסדר? ביום, אוקיי. זאת כן. אומרת שזה קמפיין כולל של כמה עשרות אלפי שקלים מן הסתם. כן, או יכול הרבה, להגיע. מה? או הרבה עשרות אלפי שקלים בעצם. לא הרבה, תלוי, כי אנחנו, כן, שוב, מבחינת לא שאלת, אבל אני אענה, מבחינת פרסום לוובינר עצמו, כן, לפחות המתודה שאני עובד לפיה, כן, ואני מניח שעוד הרבה אחרים, זה פרסום שהוא 7-8 ימים לפני מועד הוובינר. אוקיי? כן, שהוא ככה מאוד ממוקד. כמובן, אם זה מישהו שעושה כל שבוע, זה מתגלגל. כן. זה לא משהו שעוצר. אז זה מבחינת היחסים בתוך אוקיי, אז אני רק אסכם, היחידה. מדובר בין 25 ל-50%, כאשר שניהם עם קצוות. להגיע ל-50 רלוונטי, אבל לרוב לתקופות יותר קצרות, אם זה קורה, בהינתן שיש לך חידוש מאוד משמעותי בשוק שלך. אוקיי, כן, סבבה, כי זה חשוב מאוד לומר. זאת אומרת, לרוב אנחנו נדבר על אזור 30-35, אם עבדנו טוב. כן. תראה, אמרתי קודם שאני מצפה ל-100%, נכון? אמרתי כן, שאני מצפה כן, ל-100%, כי מי שעבר את כן, המשוכה של המודע, למה שהוא לא ימשיך? כן. אז שוב, הסיבות הן שהוא לא ימשיך, זה יכולות להיות סיבות של מתחרים, בסדר? קולגות, מתחרים, מתעניינים מהצד, כל מה שנקרא. זאת אומרת, זה קולגה שבא בעצם, הוא רוצה להתעניין, הוא רוצה לראות מה הפלואו שלי, הוא בא, הוא נרשם, זה לא אפילו לא אומר נרשם, אפילו שום, כן, נכנס, לא נרשם, כן? כן, כאילו כן, קפצנו לו בכל מיני מודעות וזה, הוא יכול להיכנס ולראות פשוט. ויכול להיות שוב שיש דברים מסוימים בדף, שאם זה דף שיש בו כמובן תאריך, שמשהו שם לא יושב טוב או לא מתאים, או אם זה וובינר שהוא ארוך מדי, זה גם יכול להיות, זאת אומרת משהו שהוא לא בגזרה השגרתית של השעה, שעה וחצי, זה גם יכול להיות, ודברים נוספים שכמו שאמרתי יכולים להפריע לדף, אנחנו כמובן משתדלים להוריד ככל שיש כאלה. כן, אז זה המספרים של היחסי המרה של הדף. מבחינת יחסי המרה של נוכחות, גם פה המספרים שאני מכיר, באמת ברף התחתון שלהם, שהוא ממש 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 תחתון, הוא 20%, שזה מייצג כבר בעיה מסוימת. זה קהל עייף, לנושא לא מעניין, חוסר תזכורות וכו' וכו' וכו'. יכול להיות הרבה מאוד דברים, כן, זאת אומרת, יכול בוא להיות נדבר על זה לאנגייג' רגע, ניתן ערך לקוראינו. בטח. איזה דברים יכולים להוריד את אחוז ההמרה בהגעה לוובינר? אוקיי. יש עניינים טכניים, זאת אומרת, מי שמשתמש במה שנקרא בוואטסאפ API, לפעמים יש עם זה בעיות, לפעמים זה לא נשלח. יש לי דוגמאות מזה, ממש אתה רואה, כאילו לקוח שהיה על אזור ה-40 ו-50% הגעה, פתאום צונח לו ל-20, ואז מגלים את הבעיה, פתאום לא קיבלו כל מיני, מה שנקרא, את ההודעות הנכונות. נחסמו? כן, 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 כל מיני בעיות טכניות כאלה. כן, יש יש גם בעיות מסוג אחר, יש גם בעיות שאני קורא להן בעיות תוכן. זאת אומרת, לכאורה השיטה, הרעיון הרווח אומר שככל שאני אחמם אותם יותר, אותם זה את הלידים, את הקהל, את האנשים. אני קורא להם לידים, אבל הם אנשים, הם מה אנשים, שנקרא. כן, הם אנשים שבשפתנו המקצועית נקראים לידים, זה קצת כן, מעליב, קצת מביך, נכון, כי גם אבל אנחנו כאלה, אנחנו גם לידים. כי גם אנחנו לידים, כן. אז לידים זה מרגיש כמו טרף, תדע, להיות טרף, מישהו צד אותך, מישהו, זה כן, סוג של, יש מילים יותר קשות עם זה, כן, אבל זה סוג של כן.
יש איזשהו אז, מידה של אלימות בתוך המילה הזאת, כן. אז אנחנו נסלח לעצמנו, אבל לצורך כן. הנוחות נשתמש בזה כרגע. לצורך הדיון המוצרי, כי אנחנו עוסקים במכירת מוצרים, אז כן. כן, כן. אז אני אומר, לכאורה הדעה הרווחת זה שככל שאני אחמם אותם יותר, ככה הם יבואו יותר ככה אחוז ההגעה יגדל. מה כן, זה לחמם? זה לשלוח מסרים במייל, זה לשלוח מסרים בוואטסאפ, ב-SMS, וואטסאפ אישי, קבוצת וואטסאפ, מה שנקרא all over. סרטונים מעניינים, בדיוק. הכל. אה, ואני לא לאט לאט, כאילו לאט לאט במשך הזמן, די נגד זה. די נגד זה. זאת אומרת, יכולים להיות שני מצבים פה, אני מקווה שאני לא מבלבל את השומעים. כלומר, בקרב המתודולוגיה הזאת של לשלוח הרבה מסרים. זאת אומרת, יש נגיד שני סוגים של בעלי עסקים. יש כאלה שממש יודעים, עוברים מסך טוב, ואין להם בעיה להצטלם, והם אוהבים את זה, והם רגילים, זה חלק מהאופי שלהם, בסדר? כן, כן. יש כאלה שלא, שהם לא עוברים מסך טוב, אוקיי? אני חושב שבשני המקרים, מהניסיון שלי, זה עשוי לפגוע. אני אסביר. רק תדייק מה עשוי לפגוע, כי אני חושב עשוי שהנקודה לפגוע הזאת ביחס אחרה. להגעה. כלומר, לא, אם מה אנחנו יפגע? מפרסמים יותר, מה שנקרא, נותנים יותר ויותר חימום, אתה מדבר על עודף מסרים בעצם? כן, בין רגע הליד, בין רגע שהליד נכנס, עד שהוא מגיע לוובינר. מעולה, אתה יכול לדבר שנייה על כמויות? מה הכוונה? הכוונה, אני אומר, יש לך ראייה רחבה, אתה רואה הרבה מאוד וובינארים. כמה תזכורות היית אומר? נו, בן אדם נרשם שבוע לפני. כמה תזכורות, כמה מיילים הוא צריך לקבל, כמה וואטסאפים, כמה הודעות בקבוצת וואטסאפ? אני בגישה שלי בדעה שלא, ואני תכף אחזור אחורה ואני אסביר גם למה, כי זה הסיבה. אני אשמח. בדעה שלי צריך להתחיל את האינטראקציה מיום לפני הוובינר, בלבד. אוקיי. בסדר? גם אם בן אדם נרשם 10 ימים לפני, 8, לא נחשב 7? 10 כי הוא מתחיל את הפרסום 7-8 ימים לפני, אז זה הטווח המקסימלי. כן, בסדר? ולאט לאט, כאילו, לא כולם נרשמים בהתחלה, כאילו, זה לאט לאט הולך ונמשך הרי. כן, אז מה שנקרא, להתחיל יום לפני, וביום הוובינר עצמו כן הייתי עושה סוג של, מה שנקרא, כן הייתי מפוצץ, בוא נגיד באיזה 3, 4, 5 מסרים, כן, כי זה אירוע, מה שנקרא, להטריף לקראת האירוע. כן. במובן החיובי, כן? נאמר 2 מיילים, 3 וואטסאפ, אני רוצה לפרק את זה עבור המאזינים שלנו, שיקחו את זה כל מה שהייתי עושה, כן, בוא נגיד, האימיילים והוואטסאפ מבחינתי זה אותו דבר, אני לא רואה הבדל. כאילו, אני אוקיי. חושב שזה צריך להיות באותו זאת אומרת, מידה. לא לחפוף ביניהם. שלחת מייל בשעה מסוימת, אל תשלח וואטסאפ באותו מועד או מאוד קרוב לזה. אני לא חושב שזה מהווה איזושהי בעיה, כי שוב, למייל אנחנו יודעים שכמה אחוזים פותחים אותו. כאילו, זה יכול להיות 30%, 40% כן, במקרה הטוב, כן, ובמקרה שגם שהוא מגיע עם כל האווירות, כן, לוואטסאפ אנחנו יודעים שיש אחוזים גבוהים יותר, מן הסתם, מרשימים יותר. כן, אז כן, אז הייתי עושה את זה בצורה הזאת, כאילו ממש ברגע האחרון, מה שנקרא במאני טיים, אז לעשות את זה. עכשיו, הסיבה שהזכרתי קודם את שני סוגי הטיפוסים הללו, בעצם מי שיודע, מי שקל לו מאוד להצטלם ולהעביר לעומת מישהו שקשה לו, אני אומר, שני הטיפוסים הללו, אם הם ייתנו הרבה ערך מרגע הליד, יכולה להיות לזה בעיה. למה? הטיפוס, בעל העסק שהוא, מה שנקרא, הוא נותן הרבה, קל לו להצטלם הוא נותן הרבה מאוד, אז הוא ירגיש, זאת אומרת, הקהל עלול להרגיש שהוא בעצם מקבל ממנו גם הרבה מאוד. כלומר, כל מימד הסקרנות לקראת האירוע, לאט לאט ילך ויתפוגג. בטח אם הוא ייתן ערך. הרי למה אתה מחמם, מה אתה עושה בחימום? אתה רוצה לתת איזשהו ערך. בסדר? אז אני חושב, להערכתי, כאילו מהניסיון שלי, כשאני ראיתי כי כן התחלנו ככה, כן התחלתי בזמנו ככה עם המתודולוגיה הזאת של לחמם כמה שיותר. אז צריך להיזהר מזה מאוד, כי אתה מה שנקרא יכול לתת הרבה מאוד ערך,
ואז הסקרנות כבר לקראת הוובינר, כולם כבר יבינו על מה אתה הולך לדבר, סדר גודל. כאילו, אתה לא תחדש, אתה לא תשמור את אותו רמת מתח, בסדר? כן, כן. זה לגבי בעל עסק מה שנקרא, שכן קל לו להצטלם ומצטלם. ובעל עסק שזה יותר קשה לו והוא נאלץ לעשות את זה, אז זה דווקא עלול להיות בעוכריו. כאילו, אתה יודע, הוא עלול להיתפס כמישהו שהוא קצת פחות עם ביטחון, אוקיי? ולכן גם כן הוא צריך להיזהר מזה מכיוון אחר. זאת אומרת, גם מהכיוון של יותר מדי ערך, אבל גם מהכיוון שכאילו, מה שנקרא, אין מה לעשות, יש אנשים שהם קל להם יותר, הם עוברים יותר מסך, ויש אנשים שהם עוברים פחות מסך. בסדר? ואני מניח שאנשים יודעים את זה על עצמם. אז אתה אומר בכל מקרה אתה רוצה את מרכז, אם אני מתמצת את זה, אתה אומר המרכז צריך להיות בעצם מיום לפני, לא יותר מזה. כן. אוקיי, עכשיו יש לי שאלה בעניין הזה, שאלה שאני תוהה לגביה כבר 15 שנה פחות או יותר, ואני מאוד שמח לשתף קולגה בזה, קולגה מוערך, מה שנקרא. יש לי את זה פה מסוק לפני העיניים. האם אתה חושב, זאת אומרת, חלק מהתפיסה הזאת שאני נותן לאנשים התראות רק בעצם יום לפני, הם נרשמו בתאריך מסוים, מועד מסוים, עכשיו הם בעצם מקבלים את ההתראות יום לפני. האם אתה בעצם אומר לי, הישראלים הם לא מתוכננים? הם כאילו, אני לא אזכיר להם לפני, כי הם בכל מקרה, הם לא יזכרו את זה? תראה, כחלק שמישהו נרשם, הוא מקבל לפחות ממה שאנחנו מכינים מיד גם את האפשרות במייל המיידי שלו, של הרישום, של האישור הרשמה, הוא מיד מקבל גם את האפשרות להכניס את הדברים ליומן, להכניס את תאריך האירוע ליומן. כן. זה מה שאני כמשתמש, אני נרשם לוובינר חמי, זה מה שאני רוצה. אני מצפה לקבל את זה. בהחלט. ואם אין את זה, אז אני כאילו צריך להכניס את זה ליומן בעצמי. אז 90 ומשהו אחוז מהאנשים כנראה לא יעשו את זה. בסדר? אבל מבחינתי, אם זה מופיע לי ביומן, אז אני מה שנקרא ליד רציני. כלומר, מי שלחץ על זה, כלומר, הנגשנו את האופציה הזו ולחץ על זה ונכנס ליומן, הוא כבר ליד רציני. כן. בסדר? הוא לא צריך מה שנקרא יותר מדי את הקשקושים שלפני, אבל כן, עדיין צריך, אתה יודע, את השנייה אחת לפני, כי אני חושב שיש לנו לכולנו המון משימות, ולכולנו היומן, היום אנחנו לא יכולים לעבוד, כאילו רוב האנשים לדעתי בלי איזשהו יומן. בטח הורים לילדים ומסגרות ומיליון דברים שקורים בדרך. כן. אנחנו חייבים יומן, חייבים לזכור את זה. גם כשלי יש דברים ביומן, אני עדיין מפספס אותם, כי יכול שהסתכלתי על זה בבוקר, אבל בערב כבר שכחתי. אבל אני לא צריך שתזכיר לי את זה, אני לא צריך שתזכיר לי עוד 3 ימים לפני, שאני עכשיו הולך לעשות לך שידור עוד 3 ימים. אני גם ככה לא אזכור את זה. תן לי את זה ברגע הנכון. אוקיי. כאילו, אם אתה תיתן לי את זה 3 ימים לפני, אני כנראה כבר, אני אראה שכל המסרים יהיו מבוססי ערך, ומזכירים לי את הוובינר יותר מדי, אתה יודע, אני כבר לאט לאט גם אלך והתעלם מהם. זו עוד נקודה מאוד חשובה. ככל שאתה נותן יותר מסרים, ככה סביר שאתה תפגוש גם יותר אדישות למסרים. בסדר? אוקיי. אלא אם כן הם באמת מסרים נורא מדויקים ובומבסטיים, אבל אז אתה נופל לקטגוריה השנייה, שאתה נותן יותר מדי ערך, ואז אתה מוריד את הסקרנות. אוקיי, סבבה, בסדר, אז הבנו, אז כהמלצה גורפת, להתחיל לפרסם לתזכר מיום לפני וזהו, מיום לפני, אבל מיום לפני, וביום הוובינר, וכתלות באיזה שעה זה כזה, יכול להיות או בבוקר או בערב, לרוב לא נושא, נאמר צהריים, אז אתה בעצם מגביר לקראת הסיום. לא, זה לא משנה, ביום הייתי מחלק את זה לאיזה 4-5 פעמים, אוקיי, זה לא משנה צהריים או לא, אני לא חושב שזה מישהו... לא, זה משנה, כי אם זה בוקר, אין לך 4-5 פעמים, ואז אתה עושה חלק ביום שלפני. נכון. לזו הכוונה. אם זה בבוקר, יש לך פחות טוב. ואם זה ערב, מרכז הכובד שלך הוא ביום של הוובינר. בסדר, סבבה, אני חושב שהבנו את זה, זאת אומרת, זה מאוד ברור. ואני רוצה רק להזכיר שאנחנו מדברים פה על סקיילינג של וובינר, אנחנו מדברים פה איך עסק יכול להגיע ממקום שהוא עסק שעושה מחזור מסוים בעזרת וובינר, אנחנו לא נכנסים כרגע לרווחים, כזה כל בעל עסק והסיפורים שלו, להגדלה משמעותית של המחזור, בלי להגדיל משמעותית ההוצאה הפרסומית, זאת אומרת, בלי להגדיל
לא, אני חושב אני שאנחנו, מסייג, אני מי מסייג. שרוצה, כן, מי שרוצה אני מסייג, לעשות סקייל, תגדיל כמה שאתה רוצה. עכשיו, אז אני רגע שואל, יש פה איזשהו מקום שברגע שאנחנו אה, מתחילים לעשות סקיילינג, בעצם מגדילים תקציבים, איזה מדדים נוטים להיפגע ראשונים? האם זה עלות הליד? האם זה רמת המעורבות? מה בכלל אתה יכול למדוד שם, שאני בא ואומר לך, אני בעל עסק, אני על מחזור של 150,000 שקל, 50,000 שקל, או 1,500,000 שקל חודשי, ואני רוצה עכשיו לגדול ב-30%, כן? אוקיי. אז מה יקרה שם? מה הפרוצדורה? אז מה שנקרא, להגדלת סקייל, יש משהו שאתה יכול לעשות אותו, מה שנקרא, בשוטף, בקטנה, באופן קבוע, כל עוד אתה עומד באיזה שהם מדדים מסוימים, אוקיי? אבל סתם דוגמה, אם עשית איזשהו וובינר מסוים, כמה וובינרים שהם הצליחו לך, ואתה לא רוצה, אתה רוצה לעלות בצורה משמעותית, אתה רוצה לעלות ב-30%, 40%, ויש הבדל, זה לא רק האחוזים, יש הבדל גם במספרים עצמם, זאת אומרת, להעלות תקציבים, לדוגמה, של 300, אני מדבר על פר פלטפורמה כרגע, של 300 שקלים ליום ל-600 שקלים ליום, זה שונה לגמרי מלהעלות תקציב של 3,000 שקלים ליום ל-6,000 שקלים ליום. זה אופרה אחרת. אז במספרים היותר קטנים, כביכול, קל לך יותר לעלות באחוזים, אוקיי? עם מה שנקרא, עם סיכוי לפגיעה מהותית נמוך יותר. הכלל אצבע אומר בגדול, ככל שאנחנו מעלים את התקציב, אם אנחנו לא משנים שום דבר, ותכף נדבר גם איזה שיטות סקייל יש אולי, שיכולות לעזור בזה, אם אנחנו בגדול מעלים את התקציב, מה אנחנו בעצם אומרים לפלטפורמה? במקום לדוגמה 300 שקל, לדוגמה, תקחי 600 שקל, אוקיי? זאת אומרת, אני מכריח אותך עכשיו, את הפלטפורמה, לחשוף שווי חשיפות של 600 שקל לאנשים, בסדר? אז אני בעצם מאלץ אותה. אז אם בעצם ככל שאני מאלץ אותה להתאמץ יותר, להביא יותר לידים, בסדר? יש סיכוי שהיא תצטרך להתאמץ יותר. כאילו אם אני מנסה שנייה להגיד את זה בצורה יותר מובנת. ב-300 שקל אם היא צריכה למצוא נגיד 10 לידים ליום, אין לה בעיה. בסדר? היא מחפשת, זה התקציב שלה, זה הנפח פרסום. ב-600 שקל היא צריכה יותר להתאמץ. יש לה, אתה משלם לה... מה אתה מתכוון להתאמץ? יש לי את הפענוח שלי למה אתה מתכוון להתאמץ, אבל אני אשמח שאתה תגיד את זה. זה כמו לחפש מחט בערימת שחת. בסדר? באותה ערימה... כי היא מחפשת קהלי יעד בעצם. כן, באותה ערימה, יש לך ערימה מסוימת, עכשיו שדמיין שיש לך ערימה, ואתה אומר לה, עכשיו תמצאי לי, נגיד, אני נותן לך 300 שקל, תמצאי לי את הלידים ב-300 שקל האלה, כמה לידים שאת יכולה. עכשיו אתה אומר לה, יש לי 600 שקל על אותה ערימה, אז היא יותר צריכה להתאמץ, זה פתאום לא כל כך קל לה, פתאום היא לא פוגעת אחת מכל ליד, אתה יודע, כל חשיפה, לא יודע מה, 100 או משהו כזה מוצאת ליד. כן, אתה יכול, כן, בוא ננסה רגע, אני רוצה לדוגמה מעשית, בסדר? כי אני חושב שנקודה מאוד מאוד עקרונית בהבנה. בעצם אתה אומר, איך היית אומר, איך היא מאתרת ליד? היא מאתרת ליד לפי קהלי מטרה, נכון? היום, במה שנקרא, בעידן שלנו היום, כן. מה שקובע איך המערכת מאתרת לידים זה המודעה עצמה. זאת אומרת, זה הקופי והקריאיטיב. התמונה והסרטון. אז פייסבוק מסתכל על זה ואומר, אז פייסבוק אומר, אני מסתכל על המודעה, ואם יש שם סרטון, ולפי זה אני מחפש קהל יעד? כן, ואני לומד איזה אנשים, אני יודע לייצר קשרים, סיגנלים, בין אנשים שצפו במודעה הזאת, קראו אותה, כמה זמן הם התעכבו עליה, כמה זמן הם ראו את הסרטון, האם הם לחצו עליה והאם הם המירו בסוף, הוא יודע למצוא מכנים משותפים לכל הסיגנלים האלה שדיברתי, ובכך לשפר את עצמו ולהציג את עצמו לעוד אנשים שיש להם מאפיינים דומים לאלה שהביאו את הסיגנלים האלה. זה מאוד מעניין ומאוד חשוב מה שאתה אומר. זאת אומרת, אלה ההגדרות, הן לא נולדות מאיזשהו הגדרות
סמויות כלשהם בתוך הקמפיין שעושה הקמפיין, אז רואים את זה על המודעה. ככה זה היה עד לפני כמה כן, שנים, כן, כן, אבל המגמה היא שלאט לאט במהלך השנים יותר ויותר קהלים, מה שנקרא מוגדרים בפייסבוק. פעם היית רוצה לדוגמה, אתה יודע, למצוא קהל של, לא יודע מה, עורכי דין או משהו כזה, אז אולי הייתה אפשרות, אני לא זוכר כרגע, אבל היו הרבה מאוד אפשרויות. גם היום עדיין יש. אבל היום, בגלל המעבר ל-AI, הפלטפורמה מאוד מאוד חכמה. אז האם זה אומר שאני לא מנסה להשתמש לפעמים מה שנקרא בדור הקודם? מנסה, כן? בהחלט כן. לא זונח את זה, לפעמים זה בהחלט יכול לעבוד, אבל כשיטה, אתה יודע, כן. המודעה עצמה, היא עושה את כל הסינון, היא מתרגמת לאלגוריתם מה צריך. ועל זה נאמר, בעלי עסקים יקרים, שימו לב למודעות שלכם, כן, כי הם חזות הכל. לגמרי, לגמרי. כן, אנחנו עוברים לשאלה הבאה? כן. אוקיי, סבבה. איך רצינו לדבר על הנושא של סקייל, זאת אומרת, מה אפשרויות הסקיילים, נכון? הזכרתי את זה. נכון, אוקיי, מה האפשרויות של עסק שעושה וובינר לעשות סקיילינג? איך הוא עושה את זה? מה השיטות? איך ניגשים? אוקיי. אז קודם כל הוא עושה סקיילים רק שיש לו באמת מספרים שמצדיקים את זה. זאת אומרת, שני המספרים החשובים ביותר בעיניי זה הרווח הגולמי, מה שנקרא הכנסות פחות הוצאות, פרסום, והרועס, בסדר? מה שנקרא בשפה פשוטה, return on ad spend, ההחזר על המודעות, בסדר? שזה אומר בעצם הרווח הגולמי חלקי ההוצאות. כן, אני בכוונה נותן את המבוא הזה, אם לדוגמה הכנסת 14,000 שקל, ניתן על מספרים נמוכים, הוצאת 10,000 על הפרסום והכנסת 14,000 שקל, מה הרווח הגולמי? 14 פחות 10, 4,000. בסדר? ומה הרועס שלך? הוא הרווח הגולמי 4,000 חלקי ההוצאה 10,000. כלומר הרועס שלך הוא 40%. כן, מתי אנחנו רוצים לעשות סקיילינג? כשאנחנו על רועסים של מאות אחוזים. 40% יותר מדי קרוב לי לאפס, זה לא אומר שנתקעים שם, אבל הסקייל הוא יהיה יותר מתון, בסדר? הוא יהיה יותר מתון, אוקיי, להבדיל מסקייל יותר כן, רציני. כן. אז מה האפשרויות שלנו לעשות סקייל? יש לדעתי 5 שיטות, אני מקווה שאני אזכור את כולם להגיד לך, אבל 5 שיטות שאפשר, מה שנקרא, להגדיל בהם תקציב, להתרחב בסופו של דבר בכסף, במחירות. אז תראה, אני אקרא לזה 5 השיטות לעשות סקיילינג לעסק באמצעות וובינר. יאללה, שוט. זה מאוד קופי. כן, זה השם של הפרק, אגב, מסתבר. יפה. אז תראה, השיטה הראשונה למעשה היא השיטה טריוויאלית, שזה להגדיל תקציב בפלטפורמה, אוקיי? כן, בדרך כלל אם רק תגדיל תקציב, זה יהיה קצת, אתה תגרור עלויות לידינג גבוהות יותר, ושוב, זה שונה תקציב של כמה מאות שקלים לתקציב של כמה אלפי שקלים. כן, ככל שהתקציב יותר גבוה, אנחנו צריכים יותר ארסנל של מודעות. אז לצד הגדלת התקציב, זה בעצם השיטה הראשונה היא הגדלת התקציב, פלוס הגדלת הקריאייטיבים. בסדר? פשוט כן, יותר קריאייטיבים, יותר מודעות, ותקציב יותר גדול, וככה זה פר פלטפורמה. ככה אנחנו מגדילים את התקציב, עם פגיעה או בלי פגיעה, לפעמים זה בלי פגיעה, במה שנקרא בעלות הליד, שהיא הגלגל שיניים הראשון ממה שדיברנו קודם. כן, הדבר השני זה להגדיל את התקציב, אבל ביחד עם זה גם להגדיל את הרעיון של קהלי היעד או הזוויות של המודעה. אוקיי? מה זאת אומרת קהלי יעד? זאת אומרת, לכל עסק בעצם יכולים להיות כל מיני קהלי יעד. המודעה מדברת, יכולה לדבר לקהל X, לקהל Y, לקהל Z. יכולה, לדוגמה, אם אנחנו סתם ניתן דוגמה מתחום של, לא יודע, התחום הפופולרי ביותר, ירידה במשקל, בסדר? אז אני יכול לתת קהל שהוא, נגיד, רוצה לעשות דיאטה לקראת אירוע, וקהל שהוא רוצה לעשות דיאטה בגלל שיש לו בעיית סוכר גבוה. אוקיי, זה שני קהלים שונים. כן, ויכול להיות שהמוצר שלי גם פותר את הבעיה לשני הקהלים האלה, בסדר? אז הרעיון הוא להגדיל את הקהל, את סוגי הקהלים, את הפניות לסוגי הקהלים,
ואת הזוויות של המודעה. זאת אומרת, יכול להיות שאני במודעה אדבר על פתרון או רעיון, תבואו לוובינר איך לרדת המשקל, שהפתרון שלו הוא מנטלי, על ידי איזשהו אימון מסוים. יכול להיות שאני אדבר על אורח חיים בריא, איך לעשות כושר יותר. יכול להיות שתמכור להם אוזנפיק. אוקיי, עכשיו, לא תמיד זה נכון לאותו בעל עסק, כן? אבל לפעמים יש איזה שהם, אתה יודע, דקויות שכן אפשר ללכת עליהן, בסדר? אבל ברגע שאתה בעצם פותח את אותן מודעות, את המודעות הקיימות לעוד קהלים, זאת אומרת, איך אתה פותח? אתה פשוט עושה מודעות נוספות, עם קריאיטיב רלוונטי לאותם קהלים. כן. קהלים נוספים, סליחה. כן, בסדר? זה בניגוד לשיטה הראשונה, שזה אותם קהלים. רלוונטיים לכאבים ותחום העניין שלהם, כן. כן, אז זה בעצם שיטה שנייה. אז זה שיטה שנייה שאתה גם בעצם, אתה מרחיב את תחומי העניין של הקהלים הספציפיים, ומגדיל תקציב. כן, אוקיי. כן, יחד עם הגדלת תקציב, בהחלט. אוקיי. שוב, זה כדי לא לפגוע יותר מדי בעלויות. בעלויות הראשונות של עלויות הליד. למה זה לא פוגע בעלויות הליד? כי אתה מרחיב את הקהל, בעצם. כן. אוקיי. המערכת רואה. אתה לא נותן למערכת לעבוד קשה מדי ולמצוא לקוחות בתרגותים שהם פחות מדויקים. אני יודעת, יש עבורה. לקוחות עם סיגנל כזה, לקוחות עם סיגנל כזה, היא לא מתעסקת רק בסוג אחד של לקוחות, שהיא מוצאת או לא מוצאת, מה שנקרא. כן, כן. בצורה גסה. מעולה, אנחנו בשלישי. אז השלישי זה להוסיף פלטפורמות פרסום. נורא פשוט, אוקיי? פייסבוק הוא לא הכל, יש לנו עוד פלטפורמות. בעצם כל מה שפלטפורמת הפרסום, כל פלטפורמת פרסום ממומן, בדרך כלל יכולה, אולי חוץ מלינקדין, שמתאימה אולי לעסקים מסוימים, אבל אפשר להגיד שכל הפלטפורמות הפרסום הממומנות, שכולנו מכירים, יכולות להתאים לכולם. בסדר? אני חושב שכולנו נמצאים בכולם, או רובנו, בוא לא נכליל. בסדר? יכול להיות שהצעירים ביותר לא נמצאים בפייסבוק, אז הם נמצאים באינסטגרם, בסדר? אבל המבוגרים, מה לא אמרו? שהם לא נמצאים בטיקטוק, וואלה, הם נמצאים יותר מאיתנו בטיקטוק. לא יודע מה איתך, אני כבר עונה לקטגוריות מבוגרים בגיל 54, אבל אני אתייחס לעצמי לא, אני מדבר על יותר. כן. אני מדבר על יותר. יותר מזה, אוקיי. אני מדבר על יותר מזה, כן. לדעתי הם נמצאים שם בכמויות אפילו לא פחות מהצעירים. אז זה מה שנקרא השיטה השלישית. ואז בעצם יש לנו תקציב חדש, אנחנו מתחילים תקציב חדש, זה מתווסף לתקציב הקיים, כן? וככה התקציב עולה. הנושא הנוסף... והיתרון שאתה נחשף לקהל נוסף, בעצם מה היתרון? אם אתה אומר שכל הקהלים נמצאים בכל מקום, מה היתרון? יכול להיות, כל הקהלים נמצאים כאילו, מה זה כל הקהלים? אתה יודע, לכל אחד מאיתנו, יש כנראה פלטפורמה שהוא נמצא בה יותר. כן. אחת, אולי שתיים, תמיד יש אחת מובילה, אני חושב. כן. אם בסוף תעשה בדיקה של כמה שעות היית, כנראה שתראה איזשהו שינוי. אז המודעה לא בהכרח תפגוש אותך באחת מהם, יכול שלא היית בהם מספיק זמן, המודעה לא פגשה אותך, ותפגוש אותך בפלטפורמה אחרת. כן. אז זה נושא נוסף. שיטה נוספת זה שהיא יותר, מה שנקרא, יכולה להיות קצת מסוכנת, אבל היא גם שיטה בפני עצמה, שזה חשבונות פרסום נוספים. אוקיי? חשבונות פרסום נוספים באותה הפלטפורמה. בסדר? כמובן שצריך להיזהר, לכל פלטפורמה יש, שנקרא, את הגיידליינס שלה, את המדיניות שלה. צריך להיזהר, מה שנקרא, להתייעץ באנשי מקצוע. אבל למה זה עוזר לי? הרי אנחנו, התמה שבאופן אידיאלי היינו אומרים, יש בפלטפורמה מספר מסוים של לקוחות פוטנציאליים עבורי. אני פותח עוד חשבון פרסום, מה זה משנה? הפלטפורמה באופן אידיאלי כבר פותחת אותי בפניהם, חושפת. היא דוגמת אותך בפני איזשהו קהל שהיא מניחה שהוא הקהל הרלוונטי, ואז עושה שם איזושהי אופטימיזציה. בסדר? אוקיי, ועכשיו אני בא עם חשבון חדש, איך אני צריך לעשות את זה בכלל כדי להיחשף לעוד קהל? לפעמים דווקא כשאתה בא עם חשבון חדש ועם הכל חדש, אז אתה אומר לה, כאילו אתה מכריח אותה, כאילו ללמוד מחדש. תעשה ניסוי וטעייה חדשים. כמו שלמדת פה והגעת לפה, ככה אתה יכול ללמוד בחשבון חדש. והיא יכולה לעבוד במקביל, תאר לך בריכה אחת של קהל שאתה רגיל לעבוד אליה,
ובעולם מקביל יש לך עוד בריכה כזאת, אבל אתה בכלל לא נגיש אליה, כי הפלטפורמה כל הזמן, מבחינת כל מה שהכלנו אותה, רגילה לקהל הזה. סבבה, היא לא תרגמת אפילו משהו אחר. אז מה שבתפיסה שלנו הוא קהל אחד, למעשה עבור הפלטפורמה יש פה הרבה בריכות שונות, ואם נפתח עוד חשבון, היא תפתח לנו עוד מאגר לקוחות. נכון, אבל צריך לעשות את זה, צריך לשקול, זה לא משהו שהייתי ממליץ לעשות אותו לבד, וצריך להיזהר, וצריך לשקול, וגם להתייעץ עם גם אנשי המקצוע שבפלטפורמה עצמה. בסדר? אנחנו, תראה, נקודת המוצא שלי כשאני בא לדיון הזה היא לספר על היכולות שלך. עכשיו, איך שאני תופס את זה, אתה במקום של וובינארים, אתה מאנשי המקצוע הטובים ביותר שאני מכיר. אני אגיד את זה בצורה יותר מדויקת, אתה אחד מבין השניים הכי טובים שאני מכיר, בסדר? ואני מכיר אין סוף. לא אין סוף, אנחנו בישראל. מאות, בסדר? עשרות. מכיר הרבה. אז ההנחה היא שבאים אליך, עובדים איתך, מה אתה, כאילו איך אתה באים אליך ואז אתה אומר איך נכון לעשות את זה, נכון? נכון, נכון, אז יש מדרגים, כן, בסדר? כן, ואז בוחרים את החלופות. עכשיו היינו בחלופה 4, בסדר? זה כן, כאילו שלב 4. כן. יש את השלב החמישי, שהוא גם יכול להיות שלב רביעי, דרך אגב, אפשר להחליף ביניהם, בסדר? שזה יציאה לשוק הבינלאומי. וואו, פתאום יש לנו פה בריכה בכלל, מה שנקרא אזור חדש. אז זה בריכה, יש לנו ימה, יש לנו אוקיינוס. אבל לזה צריך להתכונן, כי בסופו של דבר, אתה יודע, אתה צריך להבין האם הקהל, באיזה שוק הקהל הוא באמת, יש לו מאפיינים דומים לקהל שלך. האם לבעל העסק יש יכולת בכלל, אתה יודע, לייצר תכנים בשפה הרלוונטית, שזה בדרך כלל כן, אנגלית. כן. כן. או שרק אתה אומר הקהל שלי זה בכלל הקהל של דוברי עברית בארצות גם הברית. יכול להיות, גם יכול להיות, דוברי ישראל, עברית כן, במקומות אחרים. כן. כן. אז זהו, אז זה בגדול, אלה 5 הסקיילים שאני מכיר, אני למיטב זיכרוני, שבהם, זאת אומרת, כל אחד מהם הוא עולם ומולו, בסדר? כל אחד מהם יכול בהחלט להגדיל. רוב העסקים שלפחות אני מכיר, כאילו בסקייל העליון שלהם מגיעים לאזור כמה אלפים טובים, מה שנקרא פר פלטפורמה, אבל מה שחשוב, ברגע שאם אנחנו עכשיו ככה טיפה מדברים על עבודה עם כמה פלטפורמות, אני שוב פעם מחזיר לנושא של הסדר, והדבר הראשון והנתונים. כי כמו שדיברנו קודם כל על פלטפורמה אחת, ואנחנו יודעים להעריך אותה, אנחנו צריכים לדעת להעריך הבדלים בין פלטפורמות. זאת אומרת, אני לא יכול להשוות גם עלות ליד בפלטפורמה אחת, סתם דוגמה בפייסבוק, לעלות ליד ביוטיוב. כן. בסדר, זה שאני לא, אם הליד הוא אותו מחיר, זה עדיין לא אומר לי כלום. מה שמשנה, מה שמעניין, מה שמשנה לי, לבעל העסק, בסופו של דבר, זה כמה מחירות זה עושה. זאת אומרת, האם אנשים בסופו של דבר קונים, אוקיי? ובהחלט יכול להיות פלטפורמה מסוימת, שאתה תראה מובהק, שאתה משיג לידים זולים, אבל המחירות לא נראות באופן. אז השגת לידים זולים, יופי, כפיים, בדיוק. זרקת הרבה כסף לפח. בדיוק. ומצד שני, אתה תראה, ואני רואה את זה ממש, פלטפורמה שאני מוכן להשקיע בה 50% יותר בעלות לליד, אני לא נרתע מזה. במקום אחר כבר הייתי אומר, אוקיי, אני כאילו אולי סוגר או עוצר או משנה, פה 50% אני חותם, למה? כי יש לי יחס המרה, כי אני יודע לעקוב אחרי הלידים האלה, כן. ואין לי בעיה להביא אותם במחיר 50% יותר, כי הם ממירים. כי מה שאני בא להגיד זה שצריך להיות בעצם, צריך חלק מהנתונים שאתה עובד, בעיקר שאתה עובד עם כמה פלטפורמות, זה לדעת את שני הנתונים הללו של הרווח הגולמי וה-ROAS, Return on Ad Spend, לדעת אותם פר פלטפורמה. ואז אתה גם עושה מה שנקרא אלוקציה של התקציב, אתה יכול לעשות אלוקציה, כלומר חלוקה, כמה אני רוצה להשקיע בזה, לחלק את זה בהתאם. וכשאתה מתכנן תקציב לוובינר הבא, קל לך לעשות את זה, אתה עושה את זה ברגע, כי אתה רואה את הנתונים מול העיניים, אתה יודע לחלק את זה. טכנית, איך אתה עושה את זה? אתה בונה ללקוחות דשבורד שהם בו הם רואים, הוצאתי בפלטפורמה הזאת ככה, הלקוחות שהגיעו שלי אליי שהם צבועים על הפלטפורמה הזאת, אז זה שווי, זה עלות המחיר בפלטפורמה כזו וכזו? כן,
בסופו של דבר, תדמיין לעצמך שורות באקסל או גוגל שיטס. כן, כל שורה זה וובינר, כן, ולכל וובינר יש את הנתונים שלו, מגניב. אוקיי? ואז קל לך לראות, אתה רואה לאורך זמן התנהגות של הכל, אתה יכול לצלול להתנהגות של פלטפורמה, אתה יכול לצלול להתנהגות של עלויות ליד, של יחסי הגעה, של יחס המרה בוובינר, ויותר מזה, יחס המרה אפילו מליד לוובינר, שזה עוד פרמטר שאנחנו כבר גם עוקבים אחריו. כמה אחוז מהלידים גם על זה אנחנו עוקבים, בסדר? כי זה גם כבר נותן לנו, שוב, למי שנכנס למספרים זה גם כבר נותן לו איזושהי משמעות. ומתוך כל הנתונים האלה, דרך אגב, אתה גם יכול לייצר נתון שקוראים לו בעצם עלות רכישת לקוח. בסדר? הנתון שכולנו כאילו, או לא כולנו, הרבה מדברים עליו. כמה עולה לי להביא לקוח? אז סתם לדוגמה, אם עולה לי להביא לקוח, אני כרגע מדבר לא בפלטפורמה ספציפית, מדבר באופן כללי, עולה לי לקוח להביא 10,000 שקל, סליחה, 1,000 שקל, בסדר? נגיד, ובוובינר שעבר היו לי, לא יודע מה, 20 לקוחות, ואני רוצה עכשיו להגדיל תקציב, אני יכול לשאול אתה יודע, את בעל העסק, כמה אתה רוצה להיערך, לכמה לקוחות אתה רוצה להיערך. מ-20 מדהים. לכמה לעלות? ל-30? סבבה. הממוצע שלנו לעלות לקוח ב-5, 6, 7, 8, 10 וובינר 80 זה 1,000 שקל. תדע שאנחנו עכשיו עולים לתקציב של 30,000 שקל. אבל צריך לקחת עוד ספייר, כי כנראה לצד העלאה כזאת בתקציב גם תהיה עלייה בעלות הליד, אבל יש לי מה לעבוד. רק נגיד שבהינתן שזה האתגר שאתה מעמיד בפניו, או הנתונים, צריך לזכור משהו מאוד משמעותי. יש לך וובינר, אני פשוט מאוד מצביע כי זה מה שאני עושה עם לקוחות. אני נותן פה את הפינה שלי. יש לך וובינר שיודע להמיר בקביעות באחוזים דומים. סבבה? מרכזי, לא... כי כשאנחנו אומרים סקיילינג, סקיילינג יש לו בסיס מאוד מסוים. הבסיס הזה הוא נקרא יציבות. אתה ציינת פה בהתחלה, דיברת על בהירות של נתונים, שזה הדבר הכי חשוב בסיפור הזה, כן? ואני מוסיף לזה, אתה ניגש לסקיילינג, אתה צריך להיות ברמת יציבות, מינימלית. נכון. רצוי שתהיה מקסימלית, אבל בוא, אנחנו חיים בעולם מאוד מאוד דינמי, אז אוקיי. אני רוצה לדבר רגע על תקציב, כי זה נקודה, אנחנו פה, הרי הוובינר הזה הוא לבעלי עסקים שכבר עושים וובינרים, כבר מוכרים בהם. איך אתה קובע את קצב הגדלת התקציב? תן איזה כמה נקודות בעניין הזה. שאלה סופר מורכבת, כן? אז... כן, זה לא אני קובע את זה, זאת אומרת, זו שאלה מה המטרות. מה כן, המטרות של הלקוח, כן, אוקיי? כי, אתה יודע, לכל אחד יש לו את ה... לפעמים, אתה יודע, אנשים גם עוסקים בעוד דברים, ובסופו של דבר יש capacity, זאת אומרת, אפילו שמרוויחים, לא יכולים יותר מדי לעלות. אז זה תכלס שאלה עסקית, על סמך, ברגע שאתה יודע שהלקוח רואה את הנתונים, אז זה נורא קל להגיד, אוקיי, אנחנו נעלה עכשיו, בוא נעלה בעוד 10%, כרגע ננסה לעלות מרמת המחירות. סתם דוגמה, היה לנו מחירות היה לנו 10-20%, לא משנה, היה לנו 30 מחירות, זה נורא גם תלוי איזה מוצר, אם זה מוצר זול, אז זה המון מחירות, כן? אז אם זה מוצר יקר, אז לכל מחירה יש לה נתח מאוד משמעותי באחוזים. כן. אז זה פשוט איזושהי החלטה של לקוח, שברגע שיש איזושהי קביעות, אוקיי, בוא נעשה עוד משהו, נצליח בו וככה, זה פשוט מדרגה אחרי מדרגה אחרי מדרגה אחרי מדרגה. אוקיי, טוב, אז בכל מקרה זה צעדים, אפשר להגיד צעדים מדודים, אתה לא פתאום מפציץ ווואלה, בא לי, אני חושב שהשנה אני אגדל ב-300%, אז אתה לא פתאום אומר, אוקיי, אתה אומר, בטח אתה יודע הכל. אתה אומר, הלו, תרגע, אנחנו פה, אנחנו פה שומרים עליך. כן, כן, אני לחלוטין לא אהיה ביד פתאום, אתה יודע, לעשות כן, מהלכים דרמטיים. ממש לא, כי אני יודע כן, שהנפילה מהם יכולה לכאוב מאוד, ואתה יודע, להרוס וובינרים קודמים. עכשיו, כן, זה לא שהשתמע פה שכל וובינר, אתה יודע, שאתה עושה, לפעמים אתה עושה את אותו דבר בדיוק, ואתה מקבל תוצאות מחורבנות. קורה, קורה. כן, כן, לפעמים זה קורה באחוזי ההגעה שלא מגיעים, ובגלל זה המחירות נדפקות. לפעמים פתאום משהו שעבד טוב, אתה יודע, כאילו הגיעו אנשים, הכוונה לוובינר, הוובינר היה מצוין, כי זה גם וובינר, הרבה פעמים זה וובינר שהוא הקלטה, כן, אז כאילו הוא לא משתנה, אבל פתאום יחס ההמרה יורד שוב, יש יחסי המרה, לא דיברנו, אבל יכולים להיות כאילו 20%, יכולים להיות 15%, יכולים להיות 5%, נורא תלוי במוצר, במחיר של המוצר גם, כן?
אבל פתאום יחס ההמראה יורד דרמטי, סתם דוגמה, מ-15 ל-5, כאילו, לא עשית כלום, לא עשית שום שינוי. כן. כאילו, ואז שואלים אותי, רגע, מה, איזה קהלים הבאת? כאילו, סתם דוגמה, הבאת קהל אחר, עשית משהו אחר? ואני אומר, לא, לא עשיתי שום קהל אחר. כאילו, בגדול אותו קונספט. זה קורה. תגיד, תגיד, אם היום, בוא נדבר שנייה על וובינר, על גביע קדוש, אני שם את זה במרכאות כפולות ומכופלות. הולי גרייל. הולי גרייל של סקיילינג, וובינר אוטומטי. אוקיי. מראייה שלך, כמה מבעלי העסקים באחוז עושים וובינר אוטומטי? אני, מהאנשים שעובדים איתי, יש מישהו אחד שעושה וובינר אוטומטי. אתה אומר אוטומטי, זה אוטומטי הכל, כאילו, שהוא לא רק הקלטה, אלא גם, זאת אומרת, שהוא ממש במערכת אוטומטית. בוא נחלק, אחד וובינר אוטומטי, השני שזה לא כל הסיפור, אלא וובינר או אפילו חלק מהוובינר, נאמר לא כולל המכירה. תראה, באבולוציה של הוובינרים, ברגע שאתה מגיע לשניים, שלושה וובינרים שאתה מרוויח שהרועס שלך הוא סבבה, כמה מאות אחוזים יפים, והרווח הגולמי שלך הוא בסדר, אז בגדול השלב הבא זה מה שנקרא, זה לעשות סקייל האנרגיה שלך כבעל עסק. עשית משהו טוב כמה פעמים, יאללה, תשתמש בו, אתה יכול להשתמש בו, ובדרך כלל זה עובד, ובדרך כלל זה עובד טוב. זאת אומרת, אתה יכול לשים ממש את כל הוובינר עצמו כמוקלט, ולהיות, אתה יודע, להיות שם בצ'אט, בשביל האנשים ששואלים. אז אתה רק ואז אתה עובד בצ'אט, בפלטפורמה של זום, כן, פשוט עם וובינר מוקלט, ואתה נמצא שם גם אונליין להיות. זה אוקיי. מה שרוב האנשים עושים זאת אומרת, בדרך כלל. רגע, אני חוזר על מה שאמרת כדי להבהיר לעצמי ולאנשים. מהמם. אתה בעצם שם את ההקלטה בזום, מעלה אותה כהקלטה, משדר את ההקלטה, בכל פעם שיש לי מישהו, אבל זה זום וובינר, זאת אומרת לא רואים את הפנים, רואים רק את המצגת. לא, רואים גם, ו- זה הקלטה. רואים כמו שזה צילום. אוקיי, בסדר, סבבה, רואים את ההקלטה, ובאותו זמן, כל מי שיש לו שאלה, אתה בעצם מנהל את הצ'אט, אתה מנהל את התקשורת הזאת, ועושה את כל הנדרש לא, בזה. אני בעל או בעלת העסק, כן, מי שעושה את אתה הוובינר, הכוונה או לבעל העוזר העסק, שלו. העוזר שלו. אני מתכוון אתה בעל העסק, כן, כן, כן. לא אתה גיל דויטש, אתה מרים להם את הקמפיינים, אתה לא עושה להם את כן, הניהול אם אני לא ברור. מפשש משהו. סבבה, מעולה. מה עושים כשהם מתחרים? בוא נדבר שנייה על התחרות, נקודה שהיא תמיד רגישה, וטוב שהיא תהיה רגישה, כי אז אנחנו חייבים להשתפר. מה קורה כשהמתחרים מתחילים להעתיק את המודעות? מה עושים? אוי, זה נחמד. כלום, לא עושים כלום. אתה מראה את זה ללקוח שלך, ואתה אומר לו, תראה, יש לנו פה חקיין. אה, הפכת למוביל ו- תחום. אני את האמת מוחמא בזה, כן, ולפעמים זה לא רק המודעות, זה גם הדף נחיתה. כאילו, זה קומפלט, כן. ברמה כזאת. זאת אומרת, אתה לא מתעסק, אבל אתה לא מתקשר אליו ואומר הלו, ואתה לא שולח עורך דין, אתה אומר, סבבה. לא, אני לא מתעסק בזה, לא. שוב, לכל דבר יש תאריך תפוגה, אתה מבין? לכל כן, דבר יש תאריך תפוגה, ולא תמיד... העניין פה זה, אתה יודע, בסופו של דבר זה הרעיון הגדול. אלא אם כן זה באמת מישהו עם אותו רעיון גדול על אותה נקודה ספציפית, או על אותו משבצת בדיוק, אז זה יכול להיות בעיה, כן. אבל אז זה לא נפל על דבר כזה, נפל באופן כללי על, אתה יודע, על עסקים אחרים שעושים דברים דומים. אבל... אתה רואה למשל היום, נאמר, שוק תחום המכירה של, נקרא לזה בשם דיאטה, תוכניות תזונה, תוכניות כאלה ואחרות. בסוף, לאבא החטוב, קמו מיליון מתחרים שמדברים, אנחנו? נכון. ברור שאנחנו עובדים עם ההורמונים שמונים את הרעב. זה מה שאנחנו עושים בכלל, כן? אבל, אז אני מדבר על זה, זאת אומרת, באמת, מה אתה עושה במצב כזה, שכולם בעצם זה שוק שהרבה אנשים עובדים עם אותו עיקרון, אותו רעיון גדול אפילו, שזה מאוד, הם לא קוראים לו ההורמון הלפטיני, אבל הם, אתה יודע. תראה, אתה צריך להחליט אם אתה מוביל או מובל, אם אתה מנהיג או מונהג. אוקיי, והזכרת את אבא חטוב, אני מאוד מעריך, ושוב, לא מכירים באופן אישי, אבל מאוד אוהב את צביקה עינב, ואני חושב כן, שהוא עושה כן, מהפכה מדהימה.
אני לא חושב שזה... אני חושב שבסופו של דבר אנשים, אתה יודע, מתחברים לדמות מסוימת, לאנשים. אה, ואם קנית אותם באמצעות הרגש, באמצעות המסר שחדר להם ללב, שנתן להם בדיוק את מה שהם לא מסוגלים להגיד, ואתה יודע, הצפת להם את זה, חשת להם את זה במודעה, אז הם יתחברו אליך, זה לא יעזור אם זה מישהו אחר. אני חושב שהתחרות האמיתית היא באמת להגיע ל... לדבר הזה שנמצא לכל אחד, לבעיה האמיתית, ולדעת לתרגם אותה, שזה מה שאתה עושה, לתרגם אותה למילים, ל... לסרטונים, בסדר? לדעת למכירה, להמחיש את הבעיה הזאת. שהכוונה תהפוך למכירה, זה אנחנו באים, כן. הרעיון והכוונות היפות יהפכו למשהו מאוד פרקטי שמביא, מעשיר את חשבון הבנק, אם נגיד את זה במילים מאוד ארציות. אני רוצה ככה להתארגן, אנחנו ככה לקראת סיום, כי אנחנו בעניין של שמירת הקשב של המאזינים שלנו, שחלקם עדיין איתנו. שתי שאלות קצרות. אחד, איזה טעות יקרה ראית מישהו עושה בתהליך סקיילינג? טעות שאני ראיתי שמישהו עושה. זה יכול להיות טעות שאתה ראית או לפני שהיא קרתה, אפילו שאתה מנעת אותה, או דברים שכאילו אתה אומר, הרי ראית טעויות, אתה הרבה זמן בביזנס, ראית אנשים עושים טעויות מכל הסוגים והמינים. תראה, מה שאני רואה הרבה פעמים זה שאנשים לא מייצרים להם את המעקב הנכון. זאת אומרת, הם לא באמת יודעים לעקוב, אתה יודע, מביאים טראפיק מכל מיני מקומות, בסופו של דבר אני מסתכל כי אני מקבל, נגיד לקוחות שמגיעים, אני מסתכל, אני רוצה לדעת, דוגמה, מה היה קודם, ואני לא יכול לזהות אם זה ליד אורגני, אם זה ליד ממומן, מאיפה הוא בא מהממומן. אז קשה לי לראות, אני לא רואה את הדאטה הזה עכשיו. מבחינתי זה כאילו נורא מפריע, כי אני עובד עם הדאטה הזה, אני צריך אותו, אני רוצה לדעת כל דבר. כלומר, לא אמור להיות מצב שיש לך איזשהו ליד שנכנס ואין לך מידע עליו. בוא נתחיל מזה, בסדר? אז כשאני רואה מה שנקרא לידים שנכנסים ואין עליהם שום מידע, אז זה מבחינתי, שוב, דיברנו על הסדר בהתחלה, זה מבחינתי האבן המהותית. שאין לך התחלה, אתה לא אוסף מידע, אתה כאילו, הדבר הכי בסיסי של סדר, להבין מאיפה נכנסו אליך הלידים, כדי שאחר כך גם תוכל לדעת אם הם קנו, תוכל לטייב את עצמך, תוכל להבין, תוכל לראות את התמונה הגדולה, לא נמצא שם. זה לדעתי הטעות, אחת הטעות, אם לא הגדולה בהם, מרכזית. ומידע זה מה זה? זה ה-UTM, זה כן, ה-RF, כן, מה זה? כן. לכל פלטפורמה, לכל מערכת יש, אתה יודע, זה לא משנה איך קוראים לזה, יכולים לקרוא לזה רף, יכולים לקרוא לזה UTM, בשפה של רב מסר קוראים לזה רף, אבל שוב, אני עובד עם כל מיני משתנים שכל אחד מהם מביא מידע. זאת כן, אומרת, מבחינתי, סתם אני רק אסבר את האוזן, כשאני נכנס לליד, נכנס ללקוח ליד, אז אני יודע את הסיפור שלו. מה זה הסיפור שלו? אני יודע, קודם כל, אם זה היה תמונה או סרטון. מאיפה הוא בא? ממודעת תמונה או מודעת סרטון, או מודעת קרוסלה, או מודעת גיף, או כל מיני כאלה. בסדר? כן, דבר ראשון. כן, דבר שני, אני יודע איך הקופי שלו התחיל, אוקיי? דבר שלישי, אני יודע מה הייתה הכותרת שלו. דבר רביעי, אני יודע גם מה היה כתוב על המודעה, אם היה כתוב בה, אוקיי? בנוסף, אני יודע גם האם עשיתי שם תרגות מיוחד, האם עשיתי שם תרגות של תחום עניין מסוים, מה שאני בדרך כלל פחות עושה, האם זה תרגות של גילאים מסוימים, האם זה תרגות של מגדר מסוים, אוקיי? ודבר נוסף זה גם איפה הוא ראה את המודעה, אם אנחנו מדברים סתם דוגמה על הגזרה של הפייסבוק והאינסטגרם, האם הוא ראה את זה בפיד של הפייסבוק, בפיד של האינסטגרם, בסטורי של הפייסבוק, בסטורי של האינסטגרם, בריל של הפייסבוק, בריל של האינסטגרם, אודיאנס נטוורק, בכל מקום שהוא, בסדר? לא אומר שאני אחרי זה עושה בכל דבר שימוש, אבל התשתית מונחת שם. כן, זהו. סבבה. אז שאלה אחרונה, והיא מאוד מאוד חשובה, איך מגיעים אליך? נורא בקלות, מחפשים בום בום דיגיטל בגוגל, רואים את האתר, ופשוט נכנסים, אפשר ליצור שם קשר. מי שייכנס, גם יש שם הרבה ערך שתוכלו לראות באתר כשאתם בוחרים קמפיינרים. זה בכלל לא קשור רק אליי. וזהו, בדרך הפשוטה והטובה. מדהים. גיל, המון תודה, היה כיף. תודה שהזמנת אותי.
היה... תודה שהוזמן, תודה שהגעת. יופי, אני מסיים את השידור, תודה למאזיננו, תודה לצופינו, ממש כיף שהייתם פה, תודה על תשומת הלב שלכם, מקווים שקיבלתם המון ערך. ישעיהו ריב, קופירייטר ממיר, ומורה דרך למכירה בוובינרים. ביי ביי. ביי ביי. ועכשיו, נסו להיזכר במשהו שדיבר עליכם ויעזור לכם למכור ולשווק, וכתבו ביומן צעד שתעשו בשבילו, לפני שגם הוא יצלול לתהום הנשייה של המשימות העבודות. אם אתם רוצים שהעסק שלכם יכניס יותר ממכירת קורסים, סדנאות וכנסים, אני מזמין אתכם לשיחת היכרות אבחון ללא שום התחייבות מצדכם. לתאום השיחה ייכנסו לאתר yesmarketing.co.il ללשונית צור קשר ושלחו לי מסר. לחילופין, חפשו בגוגל ישעיהו ריב ותמצאו במהירות. אני ישעיהו ריב, קופירייטר ממיר ומורה דרך ליצירת שיווק ומכירת קורסים, בייחוד באמצעות וובינרים. שמח שהאזנתם ומודה לכם מכל הלב. נשתמע בפרק הבא.